אבא. אוי, איזה משעמם. המורה? בכיתה שלי אין אלימות! בר, צא מהכיתה! שונא את הכיתה הזאתי! מה? זה מגרש לשחק פה כדורסל, לא לקרוא ספר. זה לפני שאני וחברים שלי אם אתה לא עף מפה עכשיו אתה חוזר הביתה שלך עם פנס בעין, שמעת? ראית שבר ושמו הכי מכות במגרש? מה, באמת? מה נעשה? אני לא יודעת, אם נגיד אותם למורה, אנחנו נראים על שנים. יש לי רעיון, השנה למדתי בעתיד בטוח. בואי. מה קורה פה? אולי במקום לריב תשחקו ביחד. אתם בטוח תמצאו משהו במשותף. מה יש לי משותף עם החנון הזה? האמת שאני די אוהב כדורסל. בוא נראה אותך.